תסתכלו מה שהולך בעולם שלנו. אני לא אתגאה במה שאני. אני צריך להיות נחיתי. אתם יודעים מי היום מתגאה? מצעד הגאווה. תחשבו על זה ביחד איתי. קודם כל זה שאתה לא מתבייש זה כבר חידוש. זה שאנשים תומכים באנשים כמוך זה כבר חידוש. גאווה מאיפה הגיעה? רבותיי, פעם היה אמרו לי שני מוקדים של מצעד גאווה, אמרו להיות 50 מוקדים למצעד הגאווה. אתם מבינים מה זה כולל, כל הבררה הזה שמסביב לכל הטררם הזה של האיכס הזה? גאווה על מה? אבל הם עושים גאווה. ואני עושה קל וחומר בן בנו של בן בנו של קל וחומר. אם כזה אדם עקום, מעוות, שכל אחד בראש שלו מבין איש, לא הולך עם איש. אישה לא מסתובבת עם אישה. שתי נשים לא מקימות בית, איש טוב ואיש טע, לא יודע איך קוראים לזה. לא יודע. שתי גברים, הוא בעלו והוא נעלו, לא יודע. מגיע, אני יודע מה, איך קוראים לו זה, עושה להם חופות. חופות עושה להם. לא, הוא בא לי. אז היה אישה אחת פעם התחתנה עם דולפין, בטלוויזיה הראו אותה התחתנה עם דולפין. הרי אתה מקודש לי, או שלא יודע איך הוא אמר לה, אולי, לא יודע. איך הדולפין עשה את זה? אולי הביא לה טבעת, אולי הביא לה אבן, לא יודע. הייתה אישה אחת בטלוויזיה פעם הראו שהתחתנה עם עצמה. לא מצא שידוך. הרי אני מקודשת לי, שתקי, מה כבר לא ראשון תחב הייתי? הולכת מכות עם עצמה. אנשים נורמליים, תגידו את האמת. והם קוראים לעצמם, לזה גאווה. אותה אנשים, לא יומן כסופר. אבל אם זה מסוגל להתגאות, יש לי היום אני במה להתגאות. לא גאווה ברמה הזאת של להתגאות, שזה השם שונא. להתגאות פירושו של דבר, לעמוד על שלי ולא להתבייש במה שאני. להיות שמח במה שאני. לדעת להקרין את זה לסביבה בלי שום בושה, אלא אדרבה בגאווה וגאות. אני יהודי. אני יהודי. כן, אני יהודי. אני לא לובש טומי המפגר. מודיע לכולם. לא. לא, לא לובש את נאוטיקה גם. לא. אני די משעמם. אני יהודי, יש לי זקן. רואי? יש זה אורך. ילד אחד בא אליי פעם במשרד אמא שלו, התחיל לצחוק עליי. הוא לא יודע. יש לו פה שערות, יש לו קוקו מקדימה. אמרתי לו, כן, יש קוקו מקדימה, ואבא שלך יש קוקו מאחורה. יש לי קוקו מקדימה. אבל ככה אבותיך היו נראים. אני נשארתי במציאות, ואבא שלך ברח לאחורי המציאות. אני נשארתי אותו דבר. ככה היו נראים אבותיך ואבות אבותיך, עם זקן. זה הדרת פנים זקן. אני מתבייש בזקן. אני כל הזמן הולך בבגדים הכי משעממים בעולם. שחור לבן, יום ראשון, יום שני, וגם ביום שבת. פינגווין מצוי, שחור לבן, שעמם למדי. אבל מה לעשות? זה המציאות וזה קו אחד ברור. וכל אחד שרואה אותי, תסתכלו. אמרתי לכם פעם, אם אני אכנס לאיזה מקום, אישה, תעמוד בצורה פרוצה, כל מי שיעבור לידה, גבר, יתשאר אותו דבר. ראיתי את זה מיליון פעם. איך שאני נכנס? פתאום היא מסתדרת, מה קרה? מה, הוא לא גבר, רק אני? שרב, אז מה הבנת? לא מתאים. את מבינה שאני בן אדם נורמלי, וזה שעבר פה כרגע לא נורמלי, נכון? את מבינה שליד גבר לא מסתובבים ככה. מי נקרא גבר? אני, כי אשרי הגבר על יצרוג עובר, לזה קוראים גבר. אתה גבר, גבר בארמית זה תרנגול. אתה אולי תרנגול. אתה מתבייש במה שאתה יהודי, אתה מנסה להידמות לגוי, אתה לובש את הבגדים שלו, אתה עושה את התסרוקות שלו, אתה הולך עם הנעליים שלו, אתה שומע את המוזיקה שלו, אתה אוכל את האוכל שלו. אוקיי, הבנו. אישה לא פריירית, היא מזהה טוב מאוד. טוב מאוד היא מזהה. וזה כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת שאתה מגדיר את עצמך, אנשים מתייחסים אליך בכבוד. שאתה עומד על שלך, אנשים מתייחסים אליך בכבוד. שאתה מזלזל במה שאתה עושה, שאתה בעצמך לא מאמין במה שאתה עושה, גם אנשים לא מאמינים בך. דעו לכם, את מי לא מעריכים שחוזר בתשובה? מי שרואים אותו מזגזג. מי שרואים אותו עקבי, כל המשפחה יעריכו אותו.